המונדיאל ברוסיה, נישואי הנסיך הארי, יום העצמאות ה-70 של ישראל, אלה הם רק חלק מהאירועים שצפויים לנו בשנת 2018. שלום כתבתנו עדי דניאל. ערב טוב, דנה. אז מה עוד מצפה לנו? אז זה ככה, מה בדיוק צפוי אי אפשר ממש לדעת, אבל נדבר על הדברים שהם ודאים. בנובמבר בחירות בארצות הברית, לא הבחירות לנשיאות, הבחירות לסנאט ולבית הנבחרים, שיכולות להוות אתגר מאוד גדול עבור טראמפ. גם ברוסיה בחירות קצת יותר ודאיות, פוטין מתמודד. לא יהיה אתגר לפוטין, בוא נסגור פינה. כן, אפשר לקבוע מיז. אז פוטין באמת מתמודד בפעם הרביעית, ולפי כל הפרשנים וכל התחזיות צפוי להיות שוב נשיא רוסיה. הפתעה. אבל אירוע אולי יותר גדול מזה ברוסיה, המונדיאל שמתקיים במדינה הזאת בפעם הראשונה. הגביע העולמי. כן, כן, הגביע העולמי, בואי נדאג. הגביע העולמי מתקיים ברוסיה בפעם הראשונה בתולדותיה, ובמזרח אירופה בכלל, בחודש יוני. תחת איומי דאעש. כן. ואיומי המאפיה הרוסית והחוליגנים. כן, יהיה מעניין שם ברוסיה המונדיאל. ובואי נעבור לישראל, מה מצפה לנו? עם כל הכבוד לעולם. אנחנו הכי חשובים. אנחנו חוגגים מהשנה 70 שנה להולדת המדינה, אירוע שיהיה מאוד חגיגי, מנהיגים מכל העולם צפויים להגיע, ובשורות טובות גם בתחום התחבורה. הרכבת המהירה מתל אביב לירושלים צפויה סוף סוף להיחנך, נוכל להגיע מגוש דן. כמה שנים אחרי שהיא הייתה אמורה להיחנך? את אומרת עדיין צפויה. שלוש שנים. בקטנה. כן, בואו נשאר אופטימיים בכל זאת. למה אתה מאחיר את האווירה? יורה ואני שיא האופטימיות. ממש, כן. ועוד חדשות טובות לאזרחי ישראל, שדה תעופה בינלאומי חדש, יחנך שדה תעופה בערבה, אילן, על שם אילן רמון, טיסות בינלאומיות, גם לאירופה וגם בתוך ישראל, וכמובן בחירות, הבחירות לכנסת, עדיין אנחנו לא בטוחים אם יהיו השנה. אנחנו עוד רחוקים. לא יהיו. אל תתחילי. לא יהיו. למה נציפלי? בדיוק. לא פחות חשוב. בחירות לרשויות המקומיות, וגם זה יהיה מאבק רב. רווי תככים ואינטרסים לא פחות, עדי דניאל, תודה רבה, כן, בהחלט יותר, יהיה מעניין. אבל לא ישעמם לנו בשנה הבאה. משהו בטוח.